בחו"ל. בסוכות היא מורידה לנו את הענפים. כל הכבוד! יופי דאפי! לא עובד לדם אחרי זה בשיניים? בטח שזה דם בשיניים, נפצעת, אביב נגנב מזה, בסדר. אין דברים כאלה. עכשיו אני אתן לה להוציא עיני עליה. מצוינת. אני לפעמים מוזר מעריץ אותה, מהאיפה אותה היא באה יושנת כמו תינוק. כן, אמרתי לה. אמרתי לה. שלוש שעות לא יושנת אחרי זה. זאתי דאפי הפיטבולית, היא הולכת להוריד לנו סכך לסוכות הבאה. היי, אבל תבואי לי למקום שאני רואה. כזה איפה אתה? היי, בואי אליי. לשם. בואי אליי. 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 בוא